שלום וברכה, צופים יקרים. היום אני רוצה לספר לכם סיפור מזעזע ביותר, לראות מהי כוחה של אמן. אדם לפעמים נמצא בחברה, הוא מתבייש להגיד אמן בכל רם, הוא מתבייש לברך בכל רם. אני אספר לכם היום את הסיפור הזה, ואני בטוח שהסיפור הזה בוודאי שחיזק אותי, אני מאמין שיחזק גם אתכם. בעל הלבוש היה צדיק יסוד עולם, הוא יושב והגה בתורה, יום אחד פנו אליו מאיזה קהילה, אמרו לו, הרב, אנחנו רוצים שתבוא, תהיה הרב הקהילה שלנו. אמר להם, הרב, בשמחה, אבל בשביל לבוא להיות הרב הקהילה שלכם, אני צריך ללכת לרב אבואב, ללכת ללמוד ממנו את סודות ברכת הלבנה, איך מחדשים את החודש, איך לומדים, איך עושים את כל ההלכות האלה. אני פחות בקיא בזה. אני רוצה ללכת ללמוד אצלו, ובעזרת השם, שאני אהיה בקיא בנושא הזה, אני אבוא, אוכל להיות הרב שלכם. באמת, בעל הלבוש הלך לרב אבואב, היה אצלו כשלושה חודשים. ישב אצלו ולמד את הנושא הזה טוב טוב, באמת שיוכל ללכת לקהילה הזאת, שהוא יודע גם את הנושא הזה, שהוא חשוב מאוד לעבר את החודש, מתי ראש חודש. היום יש לנו הלכות שנה, אנחנו פחות מתעסקים בנושא הזה, אבל בזמנם הם היו מתעסקים הרבה בנושאים הללו. הנה יום אחד שהוא נמצא אצל הרב אבואב, הוא עסוק בלימוד התורה, היה שם ילד קטן, שהיה ליד הרב אבואב, ליד הרב בעל הלבוש, ובירך, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כולם ענו שם אמן. הרב הלבוש ישב ועסק בתורה, לא שמע את הברכה ולא ענה אמן. הרב אבואב ראה שהוא לא ענה אמן, אמר לו, לא עלי את האמן, אני מנדה אותך, 30 יום תתרחק ממני. מה עשיתי? 30 יום. 30 יום בעל הלבוש, לא מדובר פה באיזה בן אדם מן השורה, קודש קודשים, קיבל נידוי מרבי, מהרב אבואב, שלא התקרב 30 יום אליו. למה? כי הוא לא ענה אמן. טוב, הוא 30 יום הולך, עמד שם בנידוי, לא התפלל עם הרב, לא היה אצלו אחרי 30 יום, הוא ניגש אליו, אומר לו, הרב, למה נידעת אותי? אז לך, סך הכל עניתי אמן, מה קרה? אומר לו, תדע לך, תדע לך. מן השמיים, באותו רגע שלא ענית אמן, חייבו אותך במיטה. ובגלל שנידעתי אותך, הצלתי אותך ממוות. מה? כזה חמור? אומר לו, בוא אני אספר לך סיפור. פעם אחת היה יהודי אחד, שהיה ירא שמיים גדול והוא היה מקורב למלכות. היה שם מלך שהיה מאוד אוהב אותו. אבל כמובן שהמלך הזה היה מושפע מכל השרים שלו הגויים מסביבו, ותמיד היו באים מציקים לעם ישראל, ורוצים לעשות להם גזרות נגד התורה ונגד את היהדות. והוא תמיד היה בא, ניגש למלך, מדבר איתו, והיה מבטל את זה. יום אחד גזרו גזרה מאוד מאוד חמורה על עם ישראל. והלכו אמרו, למי נלך? לרבי יהודי הזה שהוא מקורב למלכות, ובוודאי שהמלך יענה לבקשתו ויוותר לנו. באמת ניגשו אליו, סיפרו לו, אמר, אוי ואבוי, לא שמעתי על הגזרה הזאת, אני אגש אל המלך. הלך אל המלך, והמלך, לא משנה באיזה פגישה שהוא היה, היה עוזב את כולם ומפנה את הזמן של היהודי הזה. היה מאוד אוהב אותו. הוא מקבל אותו בסדר פנים יפות, מה שלומך, איך אתה מרגיש? לאחר מכן הגיע איזה כומר חשוב מארץ רחוקה, וגם המלך כיבד אותו, התחיל לדבר איתו. הרב לא התפלל תפילת מנחה, הוא ראה שבינתיים המלך מדבר עם הכומר, אמר, יש לי כמה דקות להתפלל תפילת מנחה, אני אעמוד בצד להתפלל מנחה ואני אחזור אל המלך. הוא בינתיים הלך הצידה, התחיל להתפלל תפילת מנחה, ובינתיים הכומר התחיל לברך את המלך. יהי רצון שהמלך יאריך השם על מלאכתו, וכולי מברך אותו ומברך אותו ומברך אותו. ובסופו של הברכה כולם ענו אמן. הכומר אומר למלך, אדוני המלך, כולם ענו פה אמן? אמרו, כולם ענו פה אמן. אמר לו, הנה היהודי הזה שם, לא נאמן. אוי ואי ואי, כל הברכות שאמרתי לו שוות כלום, היהודי הזה לא נאמן. אוי, והתחיל להשתגע, למשוך בשערות שלו, כל הברכות לא שוות כלום, היהודי לא נאמן. כך הוא עשה את המשחק הזה. לא אכפת לו מהברכות על המלך, עומד לו בצד שלו. המלך כעס נורא. מה? עכשיו כל הברכות לא התקיימו בגלל היהודי הזה? תיקחו אותו מיד. תחתכו את בשרו ותזרקו אותו לכלבים. כמה שהוא היה מקורב למלכות, המלך כעס מאוד. למה? שהוא לא ענה אמן. אמר לו הרב אבואב, תדע לך, תראה מה זה בגלל שפעם אחת הוא לא ענה אמן. למה? כי הוא לא, כביכול לא אימת את הברכה. משמיים גזרו עליך למות על זה שלא ענית אמן. ואני בגלל שנידעתי אותך, הצלתי אותך. והתקנה שלך עכשיו ללכת ממקום למקום. כל מקום שאתה תלך, לחזק את עם ישראל. מבכנסת לבכנסת אתה צריך ללכת ולחזק אותם בשכר של עניית אמן.
כמו שאומרת הגמרא, גדול העונה אמן יותר מן המברך. למה? אדם שהוא מברך, הוא מודה הקדוש ברוך הוא, אבל אדם שעונה אמן, הוא מאמת את הברכה. ובאמת, בעל הלבוש הלך והוציא איגרת על שכר של עניית אמן. וכל מקום שהוא היה הולך, הוא היה מדבר כמה חשוב עניית אמן, וכמה שאדם צריך להשתדל בזה ולא לפספס שום אמן. אם זה בקדיש, אם זה בקדושה, אם זה חזרת השעץ, ואם זה סתם שאתה נמצא בבית, בעבודה, אתה מרגיל את הבנים שלך, את הבנות שלך, לברך בכל רם, וכולם עונים אמן. אתה מתרגל לברך בכל רם, ואתה מרגיל את האנשים שלידך, תנו אמן, אני מזכה אתכם, תנו אמן, מה אכפת לך לענות אמן? למד את הברכה. וכך הוא הלך ממקום למקום וחיזק בעניין הגדול הזה. שימו לב, אדם נהרג יהודי קדוש בגלל שהוא לא ענה אמן לכומר בזוי שבירך את המלך. כמה אנחנו צריכים להתבייש אם מישהו עומד לידינו ומברך, ולדעת לענות אמן בקול רם ובכוונה עדית, להגיד ריבונו של עולם אמן. תודה רבה על כל מה שאתה עושה למעננו. אני מאמת את הברכה שחברי מברך, שחברתי מברכת. אני מאמת את הברכה. אל מלך נאמן, הרבה פירושים למילת אמן. היא רצון שנזכה בעזרת השם, להתחזק בברכות, בעניית אמן. בכל דבר שאנחנו בעצם מודים לקדוש ברוך הוא, כל טוב שהוא נותן לנו. בוודאי שאדם שיעשה את זה, בוודאי שהקדוש ברוך הוא ישפיע עליו שפע טובה וברכה.